Наладити Псков, хеліксофоніш Русі, бритмацер Лішава. Зато я рак тана в провінціалі, ім тарбутно црит ми одну футахат. Аліті арк це биш на тишин, бігіл шешсре. Мішама бецу митхіля парка шеля לימודים שלי בתחום האומנות. אני זוכר שעברתי תקופה מאוד מאוד כואבת של סוג של נוסטלגיה. אז זה היה ברמה של מחלה, היום אני כבר הופך את הנוסטלגיה יותר לכלי ולכלי עבודה. כל תקופה ראשונה בארץ הייתה מאוד עמוסה במעשים גסים, מעשים ניגיליסטיים ומוזיקה. הבחירה במקום בעצם, אני איכשהו כמו שאמרתי, אני במקור בא מפרובינציה. פרובינציה מבחינת המבנה שלה זה שוליים של איזשהו משהו, של איזשהו מרכז דמיוני שקיים או לא קיים, אבל אי אפשר לדעת, כשאתה פרובינציאלי אז המרכז שלך הוא סביבך, כמו בכל מקום אחר. אבל בכל זאת, כשאתה מתחיל להבין את זה, אז אתה בוחר גם הגבול הזה לבין מרכזים שונים בתור מקום הקיום שלך, בתור מקום איפה שאתה רוצה להיות. בשבילי היה תמיד חשוב להישאר בגבול, בשוליים, כי זה מאפשר לי בעצם כמה דברים. אחד, מבט חיצונית, אני יכול להסתכל מבחוץ על מה שקורה, ואני בכל רגע שאני רוצה יכול גם להיכנס פנימה. וירושלים מורכבת מכמה וכמה נרטיבים, כמה וכמה מסלולים, אז אני תמיד מצאתי את עצמי בתור עמדת אומן בדיוק על הגבול, גם מבחינת המגורים שלי, כן? זאת אומרת, אני עדיין מסתכל לירושלים כמעט מבחוץ, למרות שאני חלק ממנו. זה נורא קשה להגדיר את עצמי, האמת, במיוחד כשאתה כבר 23 שנה נמצא בירושלים, כי ירושלים לא יודעת להגדיר את עצמה, וכשאתה חלק ממנה, אתה לא מגדיר את עצמך. אז אני כן מרשה לעצמי את החופש הזה. אני רק יודע שיש תקופות אותם מעשים שאני עושה, ואני באמת קופץ ממעשה למעשה, אני כל הזמן נמצא באיזשהו תהליך שבעצם תהליך הקודם באיזשהו שלב מעייף אותי, והתהליך הבא מאפשר בעצם לנוח מתהליך הקודם. אני כן רואה את עצמי כאיש עם המצלמה, אני לא יוצא מהבית בלי מצלמה. אמנם שיש תקופות שאני לא מוציא אותה מהתיק חודש, חצי שנה. זאת אומרת, אני באמת מצלם רק ברגע שמבחינת המנטלית אני מרגיש את הצורך בזיכרון הזה. אני כן מגדיר את עצמי כאיש רושם, כי בעצם ולאחרונה אני רושם הרבה יותר, כי באיזשהו שלב המצלמה לא מספקת אותי מספיק, ואני יודע שברגע שאני עושה את הקליק, אז אני יודע להגדיר את הרגע, אבל אני לא יודע להגדיר את החלל. והרישום בעצם הוא נותן לי מספיק זמן בשביל גם איכשהו לחשוב על מעשה, לחשוב על למה אני עוצר במקום הזה ואני מתחיל לרשום או לצלם.
זה גם איזשהו תהליך פסיכולוגי, אני חושב, במובן מסוים. זאת אומרת, זה מרשה לי במידה מסוימת להוריד את אותה כמות של פסיכולוגיזמים שהם קשורים לזיכרון הקודם ולהתנקות, ואז להתחיל מדף כביכול חדש. כי הצילום הוא תמיד מתחיל ברגע שאיזשהו משהו שמתרחש מולי מזכיר איזשהו משהו אחר. זאת אומרת, הצילום שלי הוא אסוציאטיבי, הוא לא מדבר פרופר על שפת הצילום דוקומנטרי, למרות שהוא כמובן הופך למסמך, כי הוא מעביר את המציאות בכלי די מדויק, אבל עדיין הדיוק הזה הוא פחות חשוב לי מבחינת המראה, אלא יותר חשוב לי מבחינת הרגע. מתי אני מצלם? מה באמת היה אמור לקרות בשביל שאני אוציא את המצלמה ועשה את הקליק? רישום זה משהו אחר. רישום זה סוג של ניסיון להבין את המבנה, יותר נכון. עכשיו, המעשה הפיסולי ומיצב בעצם, בסופו של דבר, זה מעשה שמאפשר בעצם, לאחר התהליך הארוך הזה שאני עובר עם הטיול הקודם ויצירות במקום ורישום וכך הלאה, זה יותר תהליך שהוא קורה באמת בסטודיו מול מרחב חדש, וזה מאפשר לי באמת לבנות איזושהי מודל שהיא מודל יותר עתידית, למרות שהיא קשורה לעבר, אבל בכל מקרה מדובר יותר על איזושהי סוג של אידיאל של איך הייתי רוצה שזה ייראה. למרות שהמצבים הם לא תמיד מדברים על דברים האידיאליים. בקיצור, אני מגדיר את עצמי כפסל.